ומיכל רבינוביץ'. ישראל במלחמה. מתחים כבדים לעבר הדרום, גוש דן וירושלים. מליאת הכנסת פונתה. ראש השב"כ בהתבטאות ראשונה מאז המתקפה אומר האחריות היא עליי. מחלוקת בין ישראל למתווך המצרי, מיד הפרטים. בישראל נערכים להגעתו של הנשיא ביידן בעוד יומיים. כתבנו עם התצפיתניות באוגדת עזה שמשחזרות בפעם הראשונה את הרגעים הראשונים של המתקפה. אנחנו שומעות את היריות, לוחמים מכניסים פצועים אחד אחרי השני, והמפקדות אומרות לנו אל תסתכלו, את כל החמ"ל בדם. נטע זינק על הרימון שזרקו המחבלים לממד ובמותו הציל את חייה של חברתו אירן. יש לו יום הולדת ב9 בנובמבר. קניתי לו בהפתעה כרטיסים לליברפול. קניתי לו שורה ראשונה. אורי לוי עם אנשי זק"א במסע בין יישובי עוטף עזה. זה היה פשוט מחריד. שם היה ממש מראות זוועה. כזה דבר לא ראינו. השכול היכה פעמיים. סיפורו של איתי מורנו שנפל בזיקים 17 שנים אחרי דודו גיבור ישראל עמנואל מורנו. אחותי אמרה לי כשנולדתי אז איתי חיבק אותי, החזיק אותי בידיים, וכל כך שמח והיה מאושר, ואם אני הייתי זוכרת את הרגע הזה הייתי מאושרת גם בעצמי. שלום לכם. יממה עשירית למלחמה הולך ומתקרב הרגע שבו צה"ל ייכנס קרקעית לרצועה לצד עוד יום קרב מול חיזבאללה ותקיפות בלבנון. בשעה זו קבינט המלחמה מתכנס לאישורים ותוכניות אחרונות. בכנסת מושב החורף נפתח בדקת דומייה ונקטע במתחים לעבר ירושלים. בפתח הישיבה הזאת נתניהו הזהיר את חיזבאללה, אל תנסו אותנו. 10 ימים למלחמה, ראש השב"כ רונן בר אומר הערב, האחריות היא עליי. ובינתיים בישראל נערכים לביקור הנשיא ביידן, כנראה ביום רביעי, עוד בזמן הקרבות. גם הערב הכתבים והפרשנים שלנו פרוסים בכל המוקדים עם כל העדכונים והכותרות, ואנחנו פותחים בך, גילי כהן, כתבתנו המדינית. בשעה זו כאמור הקבינט מתכנס בהשתתפות מזכיר המדינה בלינקן. נכון, קבינט המלחמה מכונס בשעה זו, בהמשך גם הקבינט המדיני-ביטחוני, ואנחנו מדווחים הערב שבשיחות של